הכבוד הזה שאני מקבלת לדבר על הבמה היום הוא לא מובן מאליו מבחינתי, כי המאבק שאני באופן אישי מעורבת בו, מובילה אותו ביחד עם עוד כמה אנשים, הוא מאבק מאוד מאוד קטן ומאוד סקטוריאלי. למעשה הכי קטן והכי סקטוריאלי שאתם יכולים להעלות על דעתכם, אבל אם יש סיבה שבגללה אולי אני כן שמחה להיות פה בכל זאת ולדבר מולכם היום, זה העובדה שאני מאוד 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 אופטימית. ואולי לא תשמעו את זה מהמון אנשים פה היום, אז כאילו, אני כבר אומרת לכם, אני אופטימית. אם לסכם את מה שקרה לי בצורה מאוד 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 קצרה, אני אתחיל בהתחלה בשנת 2005. בשנת 2005 חתמתי על חוזה בחברת תקליטים ל-18 שנה. עכשיו כאילו זה המצב, זה התור שלכם להגיד what the fuck, מה לעזאזל, כאילו למה שמישהו יעשה דבר כזה. זה לא סתם חוזה ל-18 שנה, זה חוזה בלעדי ל-18 שנה, זה חוזה שנותן לבן אדם אחר את מלוא השליטה בכל ההחלטות האומנותיות, העסקיות, הניהוליות בקריירה שלי. תדמיינו מערכת יחסים בין גבר לאישה, בין בעל לאישה לפני המהפכה הפמיניסטית, וזה מה שקורה בחוזים בתעשיית המוזיקה, גם לגברים וגם לנשים. בקיצור, למה לעזאזל לחתום על חוזה כזה? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. כולם עשו את זה. לא רק שכולם עשו את זה, כולם עדיין עושים את זה. כולם עושים את זה עד היום, ועוד שואלים אותי, למה את מנסה לשנות סדרי עולם? זה תמיד היה ככה. בקיצור, חתמתי על חוזה ל-18 שנה, הכל היה בסדר גמור, הוצאתי 2 אלבומים מאוד מצליחים, הרווחתי כסף ממוזיקה, מה שכמעט לא יעלה על הדעת בימינו אנו, ובשנת 2009, אחרי 2 אלבומים, הייתי במקום קצת אחר, והבנתי שמערכת היחסים הזאת, הנישואין המקצועיים שלי, אולי לא מה שחשבתי שהם. והגעתי למצב שבו מעבר לזה שאני והשותף העסקי שלי לא רואים עין בעין שום דבר, אני גם מגלה שורה מאוד מאוד ארוכה של גילויים די מטרידים. הגילויים האלה זה דברים שקשורים לניהול של הכספים, להסתרה של דוחות, לדברים שאם אני לא הייתי מפחד שיתבעו אותי דיבה, הייתי משתפת קצת יותר, אבל הרעיון הוא שזו מערכת יחסים שאף אחד מכם לא היה רוצה להישאר בה עוד שנייה. אז בשנת 2009 הייתי מוכנה לשלם מחירים מאוד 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 כבדים, בשביל לצאת מהחוזה הזה, בשביל להמשיך כאמן עצמאי, ותודה רבה. מה שעשיתם בשבילי, הייתי ילדה נורא נורא טובה, האמנתי ששום דבר לא היה בכוונה ושום דבר לא היה נגדי באופן אישי, והנחתי שאם אני אשים מספיק כסף, או שאני אתן להם מספיק אלבומים קדימה, או שאני אתן להם מספיק זכויות יוצרים, כי זה גם שווה כסף, אז ייתנו לי ללכת, למה להחזיק בן אדם בכוח? אבל בשנת 2009 קרה משהו שלא אני ולא אף אחד מסביבי חשבנו שיקרה, וזה שלא הסכימו לשחרר אותי. זאת אומרת, יש בן אדם שאיתו אני חייבת לעשות מוזיקה, אם אני רוצה לעשות מוזיקה, והוא אומר לי, את לא יכולה ללכת. מצידי, אל תעשי יותר מוזיקה. את לא יכולה ללכת מהחוזה הזה. אני מניחה שרצו לעשות ממני דוגמה. ככה מצאתי את עצמי אחרי 2 של ניסיונות פשרה עקרים בבית משפט מחוזי בחיפה. והגעתי עד לבית משפט בתחושה מה זאת אומרת, אני צודקת, רימו אותי, שיקרו אותי, גנבו אותי. אבל באו להעיד לטובתי 0 אמנים, כי כולם נורא נורא פחדו, והקייס שלי כנראה לא היה מספיק חזק, ובאוקטובר 2013 בית משפט מחוזי אמר לי שהחוזה שלי בתוקף עד התאריך סיום המקורי שלו, הווה אומר 2023. אוקיי, מה עושים עכשיו? שבועיים שכבתי במיטה, הסתכלתי על התקרה, לא הייתי מוכנה לצאת מהבית, בקושי עניתי לטלפון לאמא שלי. אחרי שבועיים קבעתי עם חבר טוב לדרינק. הנחתי שזה יהיה דרינק רחמים, בוא נרחם על איה, המסכנה, אבל במקום זה הבן אדם הזה ישב מולי, אמר לי, טוב, תקשיבי, את יודעת מה את צריכה לעשות, נכון? אז אמרתי לו, כן, העורכי דין מגישים ערעור לבית משפט עליון, הם עושים את זה, נו, בסדר. אמר לי, לא, את יודעת מה את צריכה לעשות? אז אני אומרת לו, לא, על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, את צריכה לעשות הצעת חוק. כזה, מה? על מה עובר לך בראש, תגיד לי? זאת אומרת, אם החוק במדינת ישראל מאפשר למישהו אחד לעשות למישהו אחר את מה שעשו לך, את צריכה ללכת ולשנות אותו. אין לך מה, זאת אומרת,
עכשיו, הבן אדם הזה הוא בן אדם בעל כושר שכנוע מדהים, ויש לו יכולת מדהימה לעודד אנשים במצבים שבהם אין שום סיבה שהם יתעודדו. יכול להיות שזה קשור לזה שהוא אוהד הפועל, אבל בסופו של דבר, ב-2014 מצאתי את עצמי, לא יכולתי לעשות מוזיקה בזמן הזה, כי היינו בבתי משפט, מצאתי את עצמי מסתובבת בכנסת. מסתובבת בכנסת, רודפת אחרי חברי כנסת במסדרונות, מפריעה לאנשים באמצע ישיבות בוועדות שלהם, מתקשרת לשרים לטלפון הפרטי. מה שיפה בתחושה של צדק, שמהרגע שהדבר הזה הפך להצעת חוק גם נהיה כמו איזה כלב שמירה ענקי שיש מאחוריי, צדק מאפשר לנו להיות מאוד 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 חוצפנים. וזה יפה, כי הרשיתי לעצמי לעשות דברים שבחיים לא הייתי מרשה לעצמי לבקש בשביל עצמי. כמו לדפוק לבן אדם בדלת בלי לקבוע פגישה מראש, ולהסביר לו שהוא חייב לעזור לי. הוא פשוט חייב לעזור לי, אין מה לעשות. עכשיו, הדבר הזה התחיל מאוד מאוד קטן, הבנתי שאני לא יכולה שזה יהיה רק שלי, והבנתי שגם אמנים כמו, יש לנו יותר, אם כבר יש לנו יותר חסרונות מאשר לאנשים רגילים, אבל אנשים בדרך כלל לא רוצים לקפוץ על עגלה שאף אחד לא נוסע עליה. אז מה שעשיתי זה פתחתי לבד אתר אינטרנט, פתחתי לבד עמוד פייסבוק, נתתי שם, המצאתי שם לארגון הפיקטיבי הזה שאני מובילה, ואנשים קיבלו את התחושה שיש כאן איזה מסה, שיש כאן איזה תנועה חדשה שאמורה להציל את תעשיית המוזיקה. ומהר מאוד הדבר הזה התמלא בתוכן אמיתי, והפסיק להיות פיקטיבי, והפסיק להיות רק שלי. אז היה מאוד מאוד קשה לגייס אמנים, ועדיין קשה, כי הרוב המוחלט של האמנים מפחד לפתוח את הפה, זו תעשייה מאוד קטנה וכמה אנשים מאוד מאוד חזקים, אבל תשמעו, באוקטובר, לא, לפני זה אני אספר לכם ששכרו נגדנו את חברת הלובי הכי גדולה במשק, אבל מה שהיה יפה ומה שאני חייבת לשתף אתכם בו, זה העובדה האנשים שהכי שמרו עליי ועלינו זה עיתונאים. אני באה מעולם שבו עיתונות זה לכתוב על שי חי, כן? אבל לפגוש בכנסת כתבים פוליטיים וכתבים כלכליים שאשכרה מתחברים למאבק שלי בגלל שהוא מוסרי ורוצים לעזור לי ורוצים להרים טלפון לחבר כנסת ולהגיד, תגיד, שמעתי שאתה לא תומך בחוק של ההגנה על זכויות מוזיקאים. למה? ואז החבר כנסת הזה אומר, אני? מה פתאום? אני הכי אוהב מוזיקה בעולם. וככה הצלחנו לעבור משוכה אחרי משוכה אחרי משוכה. בנוגע למאבק האישי שלי, בסוף 2014 הגעתי לבית משפט עליון. בהרכב של 3 שופטים התיישבנו, בית משפט עליון, אני לא יודעת אם הייתם שם פעם, זה חתיכת מקום מרשים. התיישבתי שם עם כל המשפחה שלי, עם הבן זוג, וזה, 3 שופטים נכנסים, נשיא בית המשפט העליון דאז, אשר גרוניס. והבן אדם פותח את הפה, כולנו מתיישבים, והוא פותח את הפה ואומר, טוב, חברים, אנחנו הסתכלנו על החומר, ואנחנו חושבים שמערכת היחסים הזאת צריכה להסתיים. קיוד מאוד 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 מאוד, לא זוכרת מה היה שם באותו רגע והלאה, אבל בסופו של דבר, כמה חודשים מאוחר יותר, קיבלתי את החופש שלי בחזרה. חודש לפני זה, תודה. חודש לפני זה, הצעת החוק שלנו, שאותה ניסחנו והגשנו ביחד עם חבר הכנסת דוב חנין, כי מי אם לא, שכללה הגבלה של חוזים בתעשיית המוזיקה ל7 שנים, עברה קריאה ראשונה. עכשיו, חלק מהסיבות שאני שוב מרגישה קצת לא בנוח לעמוד פה היום, זה כי לא סיימנו עדיין. זאת אומרת, אני לא עומדת על הבמה הזאת מפוזיציה של מנצחת, אני עומדת על הבמה הזאת מפוזיציה של אופטימית. עברנו קריאה ראשונה, יש לנו עוד הרבה מאוד תלאות, אנחנו עומדים עכשיו לקראת הכנה לקריאה שנייה ושלישית, סביר להניח שהמאבק לקראת הדיונים האלה וההצבעות האלה יהיה עוד יותר קשה, יהיה עוד יותר מתיש, כי אנשים נלחמים עוד יותר חזק שמתקרבים לסוף, אבל כמו שאמרתי קודם, אני מאוד מאוד אופטימית, וביקשו ממני להכין כמה נקודות של מה למדתי. אז ברשותכם, אני רוצה לספר לכם מה למדתי. אופטימי, נכון? מה שאני מספרת. אוקיי. אז זה אני אומרת מניסיון של 3 שנים, מ-2014 עד היום, בטח יהיה לי עוד איזה שנתיים של להתרוצץ בכנסת ולהציק לחברי כנסת, אבל מוסר ההשכל, או הדברים שלמדתי, או הדברים שאני לוקחת איתי מהמאבק הזה, וכנראה ילכו איתי למאבק הבא, כי כמו שאתם יודעים, זה חיידק שהוא חיידק טורף, חיידק של הפעילות החברתית. הדבר הראשון שלמדתי זה
וזה הכל דברים נורא טריוויאליים, נורא קלישאתיים, אבל אני מרגישה אותם נורא עמוק בלב שלי. הדבר הראשון שלמדתי זה לא לוותר. זה נראה אידיוטי, אבל כאילו, החבר'ה האלה לא יודעים איך לאכול אותנו. הם לא מבינים שאנחנו לא רוצים כוח, הם לא מבינים שאנחנו לא רוצים כסף, הם לא מבינים שאי אפשר לקנות אותנו בשום צורה, ולכן הדו-שיח הזה נעצר מאוד מאוד מהר. אתה בא ומדבר סינית עם בן אדם שמדבר איתך עברית. אז זה המוסר השכל הראשון. הם לא יודעים מה לעשות, הם מאבדים את העשתונות בעניין הזה. מוסר ההשכל השני, הרעים חושבים שהם רעים. זאת אומרת, הם מבחינתם סתם אנשים שבמקרה עבדו נורא נורא קשה כל החיים ונהיו מיליונרים. אז התחושה הזאת היא שמישהו בא מצביע עליהם באצבע ואומר, אתה הרסת לי את החיים, אתה הורס את החיים של האנשים האלה, אתה ממש ממש לא בסדר, זו תחושה חדשה. אתם צריכים בכל רגע נתון, אני מאמינה ככה, לתת להם את הסולם לרדת מהעץ. כי אם ביום אחד הם יבינו שאתם אלה שצודקים והם אלה שטועים, צריך להיות כאילו אלה עם הקלאסה שנותנים להם את הדרך לטפס למטה. דבר שלישי, נורא נורא חשוב, אולי זה הדבר הכי חשוב שאני אגיד. תגידו ביי לאגו שלכם. אתם לא תצטרכו אותו יותר פשוט. זה לא מאבקים שנועדו לתת לכם קרדיט, זה לא מאבקים שנועדו לתת לכם יוקרה. קרדיט זה משהו שמקבלים, לא משהו שנותנים. אנשים יטנפו עליכם, אנשים יגידו עליכם דברים נוראיים, אנשים יזרקו עליכם רפש. סבבה, אוקיי. אז הם אמרו, אז ביי לאגו. עוד 2 נקודות אחרונות, לא לכעוס עליי, אני תכף מסיימת. השותפים למאבק הזה זה לא השותפים הטריוויאליים בשום צורה. את המימונה ביליתי אצל שסניקים, אוקיי? לפני שבועיים הייתה לי פגישת עבודה ממש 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 טובה עם נפתלי בנט. זה לא אנשים שאני חולקת איתם השקפת עולם. החברות כנסת שהצביעו בהצבעה האחרונה בשביל החוק שלי בכנסת, זה מירב בן ארי מכולנו וענת ברקו מהליכוד. אז טהרנים לא בבית ספרנו. אני מאמינה שהמטרה מקדשת את האמצעים, ואני צריכה למצוא את נקודות ההשקה שלי עם כל מי שאני רק יכולה, גם אם בשום נושא אחר אנחנו לא מסכימים. תמיד eyes on the target. ודבר אחרון, תהיו צודקים. כאילו, אני מאמינה שלרוב נבחרי הציבור ולרוב משרתי הציבור באופן כללי, יש עדיין soft spot, או לפחות הם רוצים להיראות, כאילו יש להם soft spot, לצדק. ואם זה לא עולה להם שום דבר, הדלתות האלה ייפתחו בפניכם, כמו שהם נפתחו בפניי. ואני לא יכולה לסכם את הדבר הזה, אלא תהיו צודקים. זה הכל. תודה רבה.